שלום לכם, ערב טוב, שמחה שהצטרפתם אלינו לתוכנית שלנו, אקטואליה קצת אחרת. ואנחנו מיד גם נתעדכן במה שקורה בכנסת, דיון ארוך שהחל אתמול והסתיים רק הלילה או מחר לפנות בוקר עם ההסתייגויות, אלפי ההסתייגויות שהוגשו על ההסכם של כחול לבן והליכוד. נדבר גם על הרב רבינוביץ' זיכרונו לברכה שהלך לעולמו בגיל 92 אתמול בלילה בביתו, אחד ממנהיגי הציונות הדתית, בשעה זו נערכת לוויתו. נדבר גם על העניינים הביטחוניים, רקטה לעבר יישובי אשכול אחרי 40 ימים של שקט, נתעדכן גם בעניינים האלה, וגם חדשות טובות, אנחנו שומעים על עלייה בביקושים לעלייה. נשמע גם על זוג עולים שמתכוונים להגיע, וגם ארגון נפש בנפש שמסייע לעולים להגיע לכאן, נהיה איתם, ואם נתן שרנסקי נהיה בהמשך, בקיצור שעה עמוסה לפנינו, ואנחנו אולי נפתח קודם כל ונדבר על רב רבינוביץ'. שלום לרב דוד סתיו, יושב ראש ארגון צוהר. שלום, ערב טוב. ברוך הבא. אז ממש בשעה זו נערכת לוויה של באמת אחד מגדולי הציונות הדתית, פוסק הלכה גדול, נולד בקנדה, ובאמת סיפור חייו זה 100 שנות ציונות כמעט. לגמרי, קודם כל באמת היה אדם ציוני גדול. אבל אני חושב שמה שמבחין אותו, מאפיין אותו, זה קודם כל להיותו גאון בתורה, אבל לצד זה אינוותן, איש ישר, רגיש לכבוד אדם, ולכבוד הבריות ברמות שקשה לתאר. זה מעניין שאתה אומר שהוא רגיש לכבוד האדם, ומצד שני מאוד ענוותן. כלומר, זה... מאוד. הוא שם לב לכבוד של אחרים, אבל לא של עצמו. מאוד. ומתמודד עם שאלות של עגונות, וילדים, וגיורים, ואת יודעת, בגיל 80 וכמה, כשבדרך כלל בני אדם רוצים כבר בגיל הזה לשחק עם נכדים, או ללמוד תורה לעצמם. הוא נכנס לסוגיית הגיור בכל העוצמה שלו, ומגייס רבנים כדי לעצב איזושהי אלטרנטיבה לעולם הגיור. אבל זה רק דוגמה אחת. נכנס לעובי הקורה בסוגיות טכנולוגיה והלכה. את יודעת, היום בעידן הבתים החכמים והמלונות החכמים והכרטיסים, כמעט לאדם שומר תורה ומצוות, אין את האפשרות למצוא את ידיו ורגליו בלי הפסקים של הרב רבינוביץ', שנכנס לעובי הקורה ובאומץ ובעוז, נתן פתרונות מאוד מעניינים. בוא נתעכב רגע על האומץ והעוז. מצד אחד הוא מצטייר כדמות שיחסית הוא היה פתוח גם לחידושי הזמן וגם להתייחס הלכתית למה שקורה, וגם לא היסס, אפילו יהיו מי שיקראו לו אולי יחסית ליברלי בתוך הציונות הדתית, ומהצד השני דווקא איזה מין עוצמה וחוזק גם בענייני ארץ ישראל וגם בענייני... ארץ ישראל, עמדותיו היו מאוד מאוד ימניות, נקרא לזה, במושגים פוליטיים. הוא היה בעד סירובי פקודה, והוא היה בעד... הוא התנגד בחריפות להסכמי אוסלו, ובהקשר הפוליטי היה מאוד מאוד, נקרא לזה... ניצי. בהקשר, אבל אסור לקטלג, את יודעת, יש סוגיות... כן, אנחנו מנסים באמת לכווץ דמות של אדם זה, כל כך גדול, לכמה דוגמה, מילים, זה קשה. הוא מאוד התנגד לנושא של הפריית רווקות, באמצעות, כי הוא אמר, ילד צריך לגדול עם אבא ואמא, וזה עוול לעשות לילד כשרווקות הגיעו לגיל שהן מתקשות למצוא בני זוג. הוא מאוד התנגד לדבר הזה. מצד שני, הוא היה בעד שנשים תרקודם ספרי תורה, והוא אפשר את זה, ובלבד שלא תהיה מחלוקת ולא תהיה מריבה. כלומר, הוא אדם שמצד אחד לא היסס לבטא את עמדתו ההלכתית, מצד שני, הוא מאוד מאוד היה איש שלום ורצה כבוד לתת לכל אדם, כולל היריבים שלו. דמות מופלאה. כן, אז זה באמת דור נפילים, וחבל על דאבדין, באמת בשעה הזו נערכת לווייתו, עם הקורונה הזה ככה מספר משודר. מספר מצומצם, לא ראוי למעמדו של אדם ענק כזה, אבל... בהחלט, בהחלט, אני בטוחה שאם זה לא היו הימים האלה, אז אלפים רבים היו הולכים אחרי ארונו. רק תלמידיו הם אלפים רבים. כן. תודה על זה. שלום לקובי פינקלר, כתבנו, פרשננו הצבאי. תודה. טוב, אנחנו במעבר אחד, ראשית למה שקורה בדרום, אחרי 40 ימים, כמו שאמרתי קודם, רקטה לעבר יישובי אשכול. מה קרה עד עכשיו ואיך צה"ל מגיב עכשיו?
קודם כל, אפשר לראות את זה באמת, כמו שאמרת, 40 יום שקטים לחלוטין, בכל מרחב רצועת עזה. אני יודע שכמה פעמים בתנ״ך כתוב, ותשקוט הארץ 40 שנה, אצלנו זה הגיע לידי 40 יום, שזה כבר הרבה. אף אחד פתאום לא מבין מה קרה שם בשקט הזה. מתבררת עובדה שמדי פעם בפעם היו בלונים במרחב הזה, אבל רקטות וכל האימותים על הגדר, כולם נעלמו כלא היו. הקורונה עושה את שלה, וגם, וזאת הבשורה, גם המסע ומתן. בעזה עדיין יש כל מיני ארגונים שנקראים סוררים. אני לא אשתמש בלשונם של קציני צה"ל, כי היא לא ראויה, אבל זה פשוט ביטול יפה. אבל אותם סוררים רוצים להוכיח שבעלי הבית בעזה היו, נשארו ויהיו האיראנים, ודמותם בדמות הג'יהאד האיסלאמי. אתה כלומר מפריד בין הארגונים האלה לבין חמאס. ממש כך. שאפשר לחשוב שחמאס זה חובבי ציון, אבל בסדר. לא, הם לא חובבי ציון, אבל עכשיו יש להם אינטרס גדול מאוד להגיע להבנות עם ישראל ארוכות טווח. אוקיי, אז זה מביא באמת לשאלה על איזשהו מסע ומתן שאנחנו שומעים כבר אולי כחודש שמתנהל בינינו לבין חמאס. בסוף כנראה אנחנו כן מדברים עם חמאס בדרכים עקיפות על איזושהי עסקת שחרור, עסקת חילופי בעצם שבויים מול הנעדרים. שניים שבויים ושניים נעדרים. כן, ככל שיש יותר דיבורים, כך יש פחות מעשים. זה הדפוס הפעולה בין ישראל לבין אויביה. וככל שיש יותר מעשים, יש פחות דיבורים. אז אם יש עכשיו דיבורים, זה שני הצדדים רוצים בכך, הם משדרים, החמאס מאוד מאוד נזהר. הוא משגר את אחד מהאנשיו, שדווקא כזה שהם משוחררי עסקת שליט, שהייתה אחת הגרועות בתולדותינו, לצערנו הרב, 1,050 מחבלים תמורת גלעד שליט, וזה כבר מנסים לסדר, אבל החמאס מנסה לשדר, יש לנו דיבורים עם ישראל, הם לא עושים מה שאנחנו רוצים, ישראל מצידה, ועושה נכון, שותקת, אבל ישנה בהחלט, מתקיימת שיחה לא אחת ולא שתיים, הפעם זה בחסות גבוהה יותר, לא רק המצרים, כן. שהחמאס לא רואה בהם מתווכים הוגנים, החמאס מתנגד למצרים, ולכן הם הלכו לגרמנים ולשוויצים. אני יכול לספר לך כאן, לראשונה הערב הזה, שאימו של אורון שאול, השם יקום דמו, נסעה לפני כמה ימים לברלין, כדי להודות לכל מיני אנשים שמתווכים שם בעסקה הזאת בין ישראל לבין החמאס. כלומר, זה כן מתקדם. נכון, ובאשר לרקטה, אכן נורתה רקטה סמוך לאחת לפנות בוקר. צהל גם הוא לא רוצה להסלים את האווירה, בסך הכל מגיב באש של טנקים לעבר עמדה של חמאס, לומר, גם החמאס הוא הריבון, אבל אנחנו מבינים את הבעייתיות שלהם. אני רוצה לדבר על עוד נושא ביטחוני שצריך להטריד את כולם, מין נושא שחוזר שוב ושוב ולא בפעם הראשונה, וזה פריצה לבסיסי צהל. חיילי צהל עומדים עם הידיים קשורות בהתמודדות, עם הפריצות לבסיסים ועם הגניבות של הציוד. איתנו בעניין הזה סגן אלוף במילואים אורי קלנר, מגד בחטיבה 55, שלום. אחר הצהריים טובים. טוב, אז כל, אפילו אני אגיד, אתה יודע מה, בתור אימא, לחיילים יודעת שזו תופעה שחוזרת על עצמה שוב ושוב, וזו תופעה שהחיילים מרגישים באמת שהם לא יכולים להתמודד עם ההוראות הקיימות. איך אתה חווה את זה? טוב, ערב טוב שוב. קודם כל חשוב לי להדגיש שאני כאזרח ואיש מילואים, אני עם המערכת ועם הצבא, ומה שמנחה אותי ומה שחשוב לי זה בעצם באמת התחושה הפנימית של המסוגלות והכבוד שלנו כמפקדים ולוחמים בצהל, והכבוד של מדינת ישראל בזה, ואני מאמין במערכת ובטוח שכשצהל רוצה לטפל במשהו ביחד עם משטרת ישראל הוא יכול לעשות את זה, וכרגע מסיבות כאלה ואחרות הוא לא מספיק רוצה. אז בגלל זה אולי קל לנו לדבר יותר איתך מאשר עם דובר צהל כגוף, אבל בוא תגיד לי קודם כל, באיזה תסכולים אתה נתקל, ומה אתה חושב שהצבא כן יכול לעשות? יכול וצריך. אני אספר בקצרה את סיפורי האישי כמפקד גדוד במילואים. באוקטובר 2019 אנחנו היינו באימון בבף מרכז, בף לחיש. אמנם בניגוד למה שקורה בצהלים, ששם היה זה קטסטרופה הרבה יותר גדולה בעינינו. בבאף מרכז יש פריצות נקודתיות, כנראה גם מדי פעם חדירות לתוך הבסיס. הסיפור שלנו זה שבשטחי האש השאירו בצורה לא נכונה חיילים ציוד צבאי, משקפות של צלפים בתוך רכב, והציוד הזה נגנב במהלך האימון. נזק מאוד מאוד גדול מבחינה כספית, מבחינה מורלית.
והאימון, במקום להתעסק באימון, התעסקנו הרבה מאוד בסיפור של הגניבה. כשביררנו את הדבר הזה טיפה יותר לעומק, הבנו שצהל לא בדיוק עושה את מה שציפינו ממנו שיעשה, וניסינו ליזום איזשהו מבצע צבאי בעניין, וראינו שהעסק מסורבל מדי. לכן במהלך אחרי המילואים, בסוף האימון, אנחנו שבועיים אחרי זה הגענו לבסיס, וכמובן לא נכנסנו לבסיס כי אנחנו אזרחים, רתמנו אנשים של מג"ב אלינו, סיורים של מג"ב מאזור לחיש, מאזור חבל לחיש, ואת ארגון השומר החדש שנמצא שם באזור ועזר לנו גם. אנחנו קנינו מכספנו הפרטי שני אמצעי GPS של מעקב. זה פשוט לא יאומן מה שאתה מספר לי, זה באמת מדהים מה צריך לעשות כדי לתקן את הגוף שבו אתה נמצא. כן, סליחה, תמשיך. כן, אני חושב שזה פשוט הרבה יותר קל ממה שחושבים, זה פשוט אמרתי, זה בדיוק הרצון. ואנחנו שבועיים אחרי שגנבו לנו ציוד, שמנו באותה נקודה, בשולי שטח אש, רכב, במקרה את הרכב שלי, כי אני אזרח וזה מה שאני יכול לעשות, בתוך הרכב שמנו ציוד צבאי, יש לנו בבית אפודים ודברים כאלה, כמובן לא ציוד לחימה חשוב, תיקים אישיים, ושמנו אותה באותה נקודה. דרך אגב, באותה נקודה אנחנו יודעים ששבועיים לפני כן, אני מזכיר שהאירוע שלי היה באוקטובר 2019, שבועיים לפני כן נגנבו כ-20 תיקים של פלוגת הצפיות שהייתה שם גם באימון במטווחים. כן. אז שמנו שם גם אפודים וגם ציוד צבאי, בתוך האפודים הכבנו אלמנטים קטנים של GPS, ואת הדבר הזה בעצם, תוך שעה וחצי מהרגע שהצבנו שם את הרכב, ירד הלילה, הרכב נפרץ והאייקונים הקטנים האלה של ה-GPS התחילו לרוץ בשטח, אנחנו ניסינו לסגור עליהם מכל מיני כיוונים, ובאיזשהו שלב, כנראה שהגנבים הבינו שאנחנו עליהם, זרקו את הציוד בשטח וברחו. אנחנו מצאנו בשטח אותנועים, חלקם עדיין חמים, מצאנו את רוב הציוד שנגנב, וגם מצאנו ציוד שנגנב בפעמים שעברו. אורי, עכשיו, אחרי הסיפור הזה שבאמת מדהים, למה זה לא יכול להיעשות על ידי צה"ל? כלומר, למה, ואני מבינה שא', הוראות הפתיחה באש הן מאוד מאוד מגבילות, כי לכאורה זה לא מסכן חיים, אז לא, אז אפשר לפתוח באש. למה זה לא קורה בתוך הצבא? היה גם אירוע לפני זה שנגנב נשק, בערך חודש לפני, אני חושב שבספטמבר 2019 נגנב נשק מ... חייל מיחידה מובחרת בשטחי בפלחיש, ואני יודע שכן פתחו באש, הגנבים זרקו את הנשק וברחו. אבל בסיפור הזה פשוט צריך רצון. אני חושב שצהל מתעסק באימונים, וזה חשוב מאוד וזה טוב, וזה לא בפריים שלו, וכאן, מכאן צריך לקרוא לשר הביטחון, שעושה עבודה בעיניי מאוד מאוד טובה בדברים אחרים. צריך להתעסק עם הדבר הזה, וצריך להחליט, הרמטכ"ל שלנו, שאחד הרמטכ"לים הכי טובים שהיו למדינת ישראל בשנים האחרונות, נחוש ורציני. וגם בעניין הזה פשוט צריך לתת פקודות. ברגע שיתנו פקודות, משטרת ישראל יודעת לעבוד. יודעים לעבוד באמצעים הנכונים, אפשר לערב עוד גופים של ביטחון במדינת ישראל, ולעשות שם מבצע כמו שצריך. ברגע שעושים את זה, זה ייגמר. הסיפור בצהלים, דרך אגב, שעליו אתם מדברים, הוא הרבה הרבה יותר חמור. המציאות כמה, אני מדבר על לפני 3 שנים שלנו, לחטיבה שלנו, נגנב במערך אימון, ותוך כדי נסיעה קפצו על רכב נוסע, טרון מאחור, והורידו ממנו קיטבגים אישיים. אני מדבר על זה שאנחנו באמצע הלילה רואים... שמע, זה לא קשור לגניבה ולא קשור לשום דבר, זה קשור פשוט לפגיעה בריבונות של מדינת ישראל, פגיעה בכושר ההרתעה של צה"ל. אני חושבת שזה, צריך להסתכל על זה בפריזמה לגמרי אחרת. זה לא סיפור של משטרת ישראל, זה סיפור של צבא הגנה לישראל. אם צבא הגנה לישראל רוצה להצטייר בעיני אויבים שבעצם פוגעים בצבא, כמי שלא מסוגל לעמוד על שלו, אז אנחנו נמצאים בבעיה. אורי, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת. מצידנו, כל מה שאנחנו יכולים זה להעלות את המודעות שוב ושוב, ונמשיך לעשות את זה. תודה. אורי, אתה רוצה... תודה. אתה רוצה לסכם במילה, קובי? כן, תשמעי, יש פה שני מישורים. מישור אחד זה המישור האישי שלהם, שבאמת לקחו את הפעולה לידיהם, לא את החוק, את הפעולה לידיהם בצורה הכי נכונה שישנה. הצבא אומר שמדובר בו בכמה וכמה מסגרות שונות. צאלים זה בסיס ענק, שבעיקר מתאמנים בו יחידות שריון, להבדיל מחטיבה 55. ויחידות השריון,
הן מתפרסות על פני שטח גדול מאוד, והטנקים צריכים לעבור מרחבים וצריכים לצאת גם את הגדרות. אי אפשר לנעול את הכל ולסגור את הכל, מה שרוצים לאפשר להם. לכן דרך הפרצות האלה כמה דקות אחרי זה נכנסים. הבעיה מוכרת, בצבא מנסים להתמודד איתה, לא יכול להגיד לך שבהצלחה, אבל בסופו של דבר גם הצבא עכשיו נאבק עם הקורונה בחודשיים האחרונים. לכן... טוב, קורונה זה... זה תשובה לכל דבר אחר. כן, הפכה להיות תשובה לכל דבר. הרב סתיו, כיוון שאתה פה, וגם עוסק בנושאים של אתיקה וכולי, אני רוצה ממש התייחסות קצרה שלך. בעצם מדובר בגנבים, לכאורה, אז בגנב אתה מנסה למנוע ממנו את הגניבה, אבל אולי איך שאני הצגתי את זה, התמונה היא יותר רחבה. אתה חושב שאפשר, כאילו, הרי הוראות פתיחה באש, הם נולדים מרצון באמת לבסס את המוסריות שלנו? אני חושב שהנושא שהוצג כאן על ידי המגד הוא לא נושא שקשור לאתיקה. אם הצבא רוצה, הוא יכול... עניין של סדרי עדיפויות של הצבא. אני חושב שהבעיה היא בהוראות פתיחה באש. הבעיה היא שצריכים לשים את הנושא הזה על סדר היום. אגב, גם גנב... שבא לגנוב ממון, מותר לפגוע בו פיזית, גם לפי ההלכה. זה גם חוק שי דרומי, שבנסיבות מסוימות מותר לפגוע בו פיזית. ההלכה ודאי מכירה בזה עוד לפני שמגיעים לנושא של הריבונות שהטלת. לא יעלה על הדעת שבסיס של צהל יתנהל בצורה כזאת. זו הפקרות שקשה להשלים איתה, עוד לפני סוגיות הריבונות. כן. אם צהל רוצה, הוא צריך לפתור. כן, לחלוטין, תודה על זה. אנחנו רוצים לעבור לכנסת, כתבנו הלל ביטון רוזן, נמצא איתנו, שלום. היי שרה, צהריים טובים. צהריים טובים, דיון שהתחיל אתמול, הסתיים לפנות בוקר מחר, עם אלפי הסתייגויות מאוד בוגרות, כמו למשל שצריך להחליף את שם החוק במקום לראש הממשלה, ראש המזללה וכל מיני שטויות כאלה. מה קורה? אז באמת, כמו שאת אומרת, הדרמה הפוליטית כרגע נמצאת בשיאה וצפויה להיגמר רק בשעות לילה מאוד מאוד מאוחרות, כאשר אנחנו בעצם כולנו ממתינים להחלטתו של בג"ץ, האם הוא יחליט בסופו של דבר להתערב בהסכם הקואליציוני בין הליכוד לבין כחול לבן, מה שעתיד להקים ממשלת אחדות רחבה, או שמא בסופו של דבר הוא יחליט לפסול את אותם חוקים, וכמו שבאמת הליכוד התחייב לעשות, בעצם ללכת לבחירות רביעיות. אני יודע שהאפשרות הזאת היא בהחלט מבעיתה, ויש גם אפשרות נוספת שבסופו של דבר ראש הממשלה בנימין נתניהו, ביחד עם מפלגת הליכוד, אומר, אוקיי, בסדר, פסלתם את ההסכם, בני גנץ מעריך אותך, אבל אני לא מתכוון לסגת מהסיכום שלי איתך, ואולי באמת לנסות להקים בסופו של דבר איזשהו ממשלת ימין צרה. אלה בעצם שלושת האופציות המרכזיות כרגע שמונחות לפנינו. בחירות רביעיות, ממשלת אחדות רחבה עם כחול לבן, כמו שכבר סוכם ונחתם, או בעצם איזושהי ממשלת ימין צרה, שחשוב לציין שכרגע זה האופציה שהיא פחות נראית לעין, אבל בהחלט קיימת כמו שאר האפשרויות על השולחן. אנחנו נמשיך ונעקוב ונדווח לכם. כמובן, אנחנו ממש כוססים ציפור מים. תודה רבה, אלן. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה של פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו עם אפקט קורונה טוב. יש כזה דבר, ארגון נפש בנפש מדווח על 50% בעלייה בביקושים לעלות לארץ מארצות הברית. איתנו עכשיו זאב גרשינסקי, סמנכ"ל נפש בנפש, שלום. שלום. אז עלייה של 50% בעלייה, זה יכול להיות משהו מדהים. אז האמת היא שזה הנתונים של אפריל, שמראים שיש 50% עלייה בהגשת של תיקי עלייה, פתיחה של תיקי עלייה ובהגשה של התיקים, אבל זה נתונים קצת ישנים. אנחנו 6 ימים בתוך מאי, והקצב של מאי הוא כבר מראה הכפלה, והכפלה פי 3 של תיקי עלייה שנפתחים. זה תופעה שלא הכרנו. פשוט מדהים, וזה לא רק מארצות הברית, גם מצרפת, מאנגליה, מרוסיה, אנחנו רואים ממש מכל העולם. אז אנחנו נפש בנפש... הייתה איזו ישיבה ענקית, נכון, עם משרד הקליטה? נכון, אז אנחנו בנפש בנפש באמת אמונים על העלייה מצפון אמריקה, ובאמת נקראנו למשרד הקליטה כדי לבדוק מה קורה מבחינת הצפי לעלייה, גם בטווח הקרוב, אנחנו... מקווים שהשמיים ייפתחו בזמן הקרוב, החל מתחילת יולי. ובאמת כל הגורמים שעוסקים בעלייה צופים איזושהי פתיחה של צוואר בקבוק מיד ביולי. איך אתה מסביר את זה?
כלומר, היה משבר שהוא עבר על כל העולם, הוא היה לא פשוט. למה זה מניע אנשים לעלות לארץ? קודם כל, המשבר הזה עדיין קורה, ואנחנו עוד לא סיימנו איתו, וזה הולך, זה משהו שמתמשך, והוא פגע בצורה מאוד מאוד קשה בקהילה היהודית בצפון אמריקה. הניתוח שלנו מדבר בעצם על שלושה גורמים שפגעו, שנפגעו, או שלושה אלמנטים פסיכולוגיים, שאנשים עכשיו פתאום עושים חישוב מסלול מחדש. הדבר הראשון זה הקהילה. החיבור הקהילתי, הקהילות מאוד מאוד נפגעות, היום כמעט הקהילות לא מתפקדות ברמה הקהילתית כל כך בצפון אמריקה, והשייכות לקהילה פתאום קיבלה איזושהי חשיבה של האם אני שייך ולמה אני לא יכול להיות שייך למשהו אחר. גם המשפחה, המרחק מהמשפחה, היום אנחנו רואים את סבא וסבתא בזום, מה ההבדל בין זה לבין לעלות לארץ ולראות את סבא וסבתא בזום? פתאום האפקט הפסיכולוגי של אני לא יכול להתרחק מהמשפחה, הוא השתנה ועכשיו הוא קיבל תפנית, והתעסוקה. מי שהצליח לעבוד מהבית בתקופה הזאת, הוא זה שהצליח להתקיים, ומי שלא, לא. ואז אנשים אומרים לעצמם, אני יכול להמשיך ולעבוד בעבודה שלי בקנדה או בארצות הברית, ולגור בארץ. והאפקט של שלושת האלמנטים האלה יוצרת פתאום לאנשים שהם ציונים והם מחוברים. כלומר שזה כינן אצלם לפני כן וקיבל עכשיו ביטוי. אנחנו יכולים לעבור עוד מעט, אוקיי, אז עוד מעט נעבור לזוג שמבקש לעלות ארצה. הרב סתיו, היינו כחולמים, לא? זה ממש התגשמות דברי הנביאים, באמת. קודם כל, זה מקסים. הלוואי וזה יימשך ככה. בפעם הקודמת שהיה גל גדול של בקשות עלייה במשבר הכלכלי של 2008, זה אחר כך נמוג והתפוגג קצת. אנחנו מקווים, מתפללים, שנפש בנפש יביאו לנו את העולים. הקורונה תיגמר והעלייה תמשיך. אני מאוד מקווה ככה. צריך להוסיף עוד מרכיב רביעי לכל הגורמים שהוזכרו כאן, וזה ההתמודדות הכושלת של האמריקאים עם המשבר, מול ההתמודדות היחסית מוצלחת של ישראל עם המשבר. כלומר, ישראל התגלתה כמדינה שהיכולת להתמודד עם משברים כאלה היא טובה יותר. אני רוצה, אבל בינתיים, אם תרשי לי, להסב תשומת לב לעוד נקודה אחת. כן. הקהילה היהודית בארצות הברית היום סובלת מאוד, מאוד קשה לה. למה? אין בית אשר כמעט אין בו מת. זאת אומרת, האסון פוגע בהמון המון משפחות. אנחנו כאן היום כבר מתפללים במרחבים הפתוחים, כבר הקניונים נפתחים מחר, בתי כנסת, אוטוטוט. שם בארצות הברית יש צווים של המושלים לסגור את הישיבות ובתי הכנסת עד סוף יוני. עוד לא רואים את האופק, ופתאום רואים את האסון, את הממדים של האסון. תשמעי, קרוב לאלף אנשים דתיים וחרדיים קיפחו את חייהם. זה בקהילה קטנה יחסית של ניו יורק, זה כולם מכירים את כולם. כן, אני עוד לא הצלחתי להבין למה, ואני שמעתי גם על נתונים בדרום אפריקה, שיותר יהודים נפגעו מהקורונה ביחס לאוכלוסייה. גם באנגליה, גם באנגליה, המכה היא נוראה. איך זה קורה? ההסבר הוא כמובן, כי אנחנו יותר קהילתיים, אפקט פורים, מסיבות פורים, כמה חתונות שהדביקו אחד את השני. בתי כנסת, ויש לך את המתכון לזה. אבל אני רוצה לומר משפט אחד. מעבר לשמחה על העלייה, אני חושב שאנחנו היום באמת, אני גם שומע בקשות כאלה מארצות הברית, שהחברה בישראל לא תשכח אותם. תתפלל עבורם, תדאג לשלומם. הם באמת עוברים תקופה לא פשוטה. אנחנו כאן בתוכנית מאוד מאוד משתדלים. בכל החודשיים האלה זה משבר ארוך, וכל מי שעוקב אחרי התוכנית שלנו יודע שאנחנו ממש ככה מנסים לשמור על קשר עם הקהילות בתפוצות, וזה לדעתי הזמן להגיד שלום לשיפי ובנג'י סילברסטון, שלום. שלום וברכה. טוב, אז גם איתכם דיברנו. אנחנו שומעים אתכם. כן, אז אנחנו שומעים אתכם, ושמענו שאתם החלטתם אחרי כמה שנים במנצ'סטר? 18. החלטתם לחזור הביתה. כן, האמת היא שכשאנחנו עברנו לאנגליה לפני 18 שנה, ב-2002, רק נסענו לשנתיים, לפתוח את הסניף של אשת תורה פה במנצ'סטר, לעבוד עם הסטודנטים בקירוב רחוקים וקירוב קרובים, ואיכשהו שנתיים נהיו ל-18 שנה, ואנחנו פה הרבה זמן רוצים לחזור הביתה, ו... אנחנו עושים את זה השנה בעזרת השם. זה היה לפני הקורונה אפילו, זה היה כבר הוחלט שאנחנו חוזרים הביתה. אבל עם הקורונה נראה לי זה פשוט ממש מדגיש את הדברים שזה ממש הגיע הזמן לחזור. כן, בנג'י, מה בקורונה הדגיש את העניין?
הדגיש כי רואים שבארץ שומרים על, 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 נראה לי שומרים יותר, שומרים... אכפת, נראה לי אכפת. אכפת להם יותר, וגם הם לוקחים דברים יותר רציניים. פה, זה, יש להם חוקים, יש להם הגדרות מה לעשות, אבל הם מבקשים שלא זה, שלא זה, אבל לא, לא חזק עם זה. בארץ היו חזקים. כן. דברים שהארץ עשו מההתחלה, הם דברים שפתאום כאילו מתעוררים, עוד פעם, אני לא רוצה לדבר רע על הארץ, או רע על, על ארץ, באמת כל, לדעתי, כל מדינה עושה את מה שהיא יכולה לעשות, אבל מה שרואים כשמסתכלים אחורה, זה דברים שהארץ עושה שמלכתחילה, כאילו, כולם היו צריכים לעשות את זה, ועכשיו, כאילו, זה נשמע שבאנגליה עושים דברים לאט לאט, דברים שהארץ כבר עשתה לפני 8 שבועות, אפילו יותר. כן. שיפי, מה קורה עכשיו מבחינת אחוזי ההדבקה, התמותה? אחוזים גדולים, אבל עכשיו דברים התחילו להאט יותר. אני מרגישה את זה גם, אנחנו מרגישים את זה פה בקהילה גם. פסח היה נורא נורא קשה. כל יום שמענו עוד מישהו שנפטר מהווירוס, אנשים שאנחנו מכירים, אנשים פה מהרחוב, אנשים קרובים אלינו. אבל המספרים התחילו להיות קצת יותר נמוכים, כן. התחיל קצת להירגע יותר גם. וגם אמיתי, אני מדגיש, אני אומרת גם שזה ממש לדבר מאוד מיוחד, שאני כן. עובדת בחברה קדישה, אז גם מהמקום הזה אנחנו גם רואים שיש, עוד פעם, מספרים גבוהים, אני בדיוק הרגע חזרתי מקריאה, אבל המספרים נמוכים יותר, אבל הם עוד מגיעים. כן, שיפי, אתם כבר, או בנג'י, אתם כבר יודעים לאן בארץ? כי אנחנו צריכים לדעת איפה להכין את השטיח. רמת בית שמש. באזור רמת בית שמש. אנחנו לא יודעים עוד איפה, לא יודעים מתי, לא יודעים אם על מטוס או על כנפי נשרים, אבל אנחנו בדרך. יופי, מחכים לכם כאן. תודה שהייתם איתנו. אנחנו. אוקיי, יום טוב. זאב, טוב, הנה תמונה אחת. אלה תושבים חוזרים שגם אנחנו מקבלים משרד הקליטה אינדיקציה שיש הרבה מאוד פניות. אני רוצה להדגיש עוד נקודה אחת. יש לנפש בנפש הרבה מאוד שותפים טובים, גם ברמת הממשלה, משרד הקליטה, וגם במוסדות הלאומיים, שזה קק"ל והסוכנות היהודית כמובן, וגם גורמים פרטיים ואזרחיים שונים. אם אנחנו לא נאגם כוחות ולא נשלב ידיים עכשיו, אנחנו נאבד את המומנטום. ובאמת, הרב סתיו דיבר על 2008 שהיה גם איזשהו גל, אנחנו יכולים להפוך את זה לגל שבאמת ישפיע פה על מדינת ישראל ויעזור ליהודי התפוצות ויחבר, ובאמת יהיה הגשר הזה כן. בין ישראל לתפוצות, אם כולם ישלבו ידיים, והטריק הגדול זה גם אחרי ביחד. שהם עולים, לעזור להם להיקלט, כי זה כבר מדינת ישראל לא נחושה באותו אופן שהייתה נחושה להילחם בקורונה. זה לא אין, באמת, אין... זה גם אנחנו, כחברה, כמה המשפחות הישראליות, הצבריות, כמה הן מבינות, את החשיבות של לאמץ משפחות עולים, לחבק אותם, לחזק אותם. אז בדיוק קיבלתי פנייה היום של, הגיעו אתמול 18 עולים, שהלכו מיד למלונית קורונה בתל אביב, וקיבלתי פנייה מבני עקיבא שביקשו פשוט ללכת ליד המלון ולהניף שלט ולהגיד, ברוכים הבאים, וזה כבר בדיוק מה שאתה מדבר עליו. מקסים, זאב גרשינסקי, סמנכ"ל נפש בנפש, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך, תודה רבה. ועכשיו אני רוצה לדבר שוב על הרב, הפרופסור נחום אליעזר רבינוביץ' שהלך לעולמו הלילה ומובא בשעה זו לקבורה עם אחד מתלמידיו, ניצב משנה הרב רמי ברכיהו, רב משטרת ישראל ותלמידו. שלום. שלום, ערב טוב. טוב, זה יום קשה של פרידה באמת מאדם גדול. בהחלט, כל מי שהיה תלמיד של הרב רבינוביץ' והכיר אותו מקרוב וקיבל ממנו הדרכה והכוונה ועצה טובה ולמד ממנו גם תורה וגם מידות, זה יום קשה ביותר, קשה ביותר. מתי הפכת להיות תלמיד שלו? האמת היא שאת הרב רבינוביץ' לא הכרתי דווקא בבית המדרש, בישיבה, אלא הייתי חניך בבני עקיבא בסניף מרכז ירושלים ו... אנחנו היינו חסיד בוגרים של הסניף, היינו כבר בסוף השמינית, והרב רבינוביץ' שכנראה גר בסמיכות לסניף הזה, לבני עקיבא, היה מגיע בשבת בבוקר לתפילה, כדי לראות איפה הבחורים הצעירים של הציונות הדתית מתפללים. וואו, כשהוא בן כמה בערך?
50 ומשהו, כשהוא בדיוק עלה לארץ, וישיבה בברכת משה, שהוא מעלה דומים, לא יכלה לספק לו כנראה דירה ליד הישיבה, אז הוא גר בשכונת רסקו. הוא ירד בשבת בבוקר להתפלל בסניף, אני בחור צעיר, קצת אפילו הייתי אומר חוצפן, השתוממתי על הדבר הזה, באתי ללחוץ לו את היד, אני לא הכרתי אותו, אז הוא שואל אותי, איך קוראים לך? שדיברתי לו, ואיפה אני גר? אני אמרתי לעצמי, איך יכול להיות שיהודי, הדור פנים, ראש ישיבת הסדר, מגיע לסניף מהקירה כדי להתפלל וללמוד מקרוב איפה התלמידים של הציונות הדתית נמצאים, כן. איפה הם מסתובבים. וזה הסיפור כולו של, של הדמות הזאת. הגודל שנמצא יחד עם האנשים, רגיש ביותר, נמצא במקומות הכי אנושיים, והחיבור הזה הקסים אותי. אני זוכר ש... ראינו עכשיו תמונות מההכתרה שלך כרב המשטרה, כשהרב רבינוביץ' משתתף. כן. אני בהחלט חושב שאיבדנו דמות מיוחדת במינה, שהיא גם גדולה בתורה, אבל מה שחשוב זה שהוא, אמירת המשנה במסכת אורות, תעמידו תלמידים הרבה, הוא פשוט העמיד תלמידים. הוא לימד אותנו לחשוב בצורה מקורית, הוא לימד אותנו לא לפחד מלומר את האמת, הוא לימד אותנו לא לפחד מלהתעסק בסוגיות ציבוריות רגישות. הוא לא היה מאותם רבנים שכתב סתרי שוט על דברים בנאליים שבדרך כלל דשו בהם רבים, אלא באומץ לב הוא התעסק בשאלות שצריך בשבילם להכיר היטב את המציאות, את הידע הטכנולוגי, המדעי, את הצרכים האנושיים, ורק מתוך זה הוא ניגש לשאלה הלכתית, ועל הדברים האלה הוא גם עמד למבחן ציבורי ותורני. כן. מאיזה עולם תורני הוא הגיע? הרב רבינוביץ' גדל בחוץ לארץ, בקנדה, הוא היה רב גם בקהילות קנדה וגם בארצות הברית, הוא היה ראש בית מדרש באנגליה, וכשהרבנים הרב שילת והרב חיים סבתו שהקימו את ישיבת ברכת משה חיפשו ראש ישיבה, הם חיפשו תלמיד חכם בסדר גודל, מה שנקרא ברמה הגבוהה ביותר של עולם התורה, והרב רבינוביץ' אז כבר התפרסם החיבורים שלו על ספר, על הרמב״ם, ספר יד פשוטה, והם הביאו אותו לארץ, והוא העביר שיעור כללי, ומשם בעצם כנראה נוצר חיבור. אבל הרב רבינוביץ' לא גדל בישראל, אלא הוא הובא כיפו מחוץ לארץ כדי לעמוד בראשות ישיבת ברכת משה. כן, הוא בא ביבוא, אבל היה ציוני גדול ואוהב הארץ. אגב, ראה בציונות את ראשית צמיחת הגאולה, היה קשור לתורת הרב קוק בהקשר הזה? קשה מאוד לומר שהיה לרב רבינוביץ' תפיסה כזאת. הייתה לו תפיסה אחרת לגבי הציונות והגאולה ומעמדה של מדינת ישראל בתקופה הזאת, אבל יודעת, התלמידים שלו, חלקם עשו חיבורים כאלה וחלקם חיבורים אחרים. הציונות הדתית היא מלאה בגוונים, ובהחלט הרב רבינוביץ' היה לו את הייחודיות שלו בתפיסה של העולם הציוני דתי. כן, והעמיד הרבה תלמידים מיוחדים, את זה גם צריך לומר, באמת בוגרי גם הישיבה במעלה אדומים, של תלמידים מיוחדים מאוד, הרב רמי ברכיהו, רב משטרת ישראל, תודה רבה שהיית תודה איתנו. תודה לך, שלום שלום. הרב סתיו, תרצה להוסיף עוד כמה מילים? כן, עוד איזה משפט אחד שחשוב לומר, את יודעת, הרב רבינוביץ' יש לו איזו התכתבות עם רב משה פיינשטיין, שהיה מגדולי הדור הקודם בארצות הברית, בין היתר על השאלה של הצלת חיי אדם שאינם יהודים בשבת. עכשיו, זו סוגיה מאוד רגישה מבחינה הלכתית ומבחינה אנושית. פוליטית. אבל גם ברמה ההלכתית והרוחנית, וההתכתבות של הרב רבינוביץ' עם הרב משה פיינשטיין, מראה כמה האדם הזה היה מצד אחד באמת מחובר לגמרי לעולם ההלכה, אבל מצד שני
מאוד מאוד רגיש, אנושית, ומציף את השאלות מול רבי משה פיינשטיין, רבי משה פיינשטיין עונה לו ברגישות רבה גם כן. טוב, יש לנו עוד, לפעמים, דווקא כשאדם נעלם, זה פותח פתח של יותר אנשים להכיר אותו. לגמרי, לגמרי. ללמוד יותר. תודה על זה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה, נהיה עם נתן שרנסקי. כבר חוזרים. שמחה שחזרתם אלינו, הרב דוד סתיו, יושב ראש ארגון רבני צוהר איתנו. הרב, אני רוצה לנצל את זה שאתה כאן כדי להתייחס לאיזושהי סערה ברשת שאני מעדיפה לא לצטט אותה, אבל הנושא שלה זה התייחסות לחלש בפריזמה היהודית והדתית. זהו, בוא לא נגיד יותר מזה. עכשיו אני רוצה שתגיד לחיוב, מה... זהו, בוא נדבר באמת על החיוב, וזה קשור אולי לדבר תורה לפרשת שבוע. יאללה, אנחנו בעד דבר תורה לפרשת שבוע. פרשת שבוע זה תמיד דבר טוב. אנחנו צריכים להבחין בהתייחסות של התורה אל החלשים, יש שני סוגי חלשים. יש סוגי חלשים, גר, יתום ואלמנה, נקרא להם החלשים החברתיים, שהתורה יוצאת מגדרה כדי לסייע להם, אוסרת לענות גר, יתום ואלמנה, וזכרת כי גרים הייתם בארץ מצרים. אי אפשר להיות יותר רגיש מהתורה לנושא הזה. וזה התורה... במוזכר המון פעמים. המון לא פעמים, 36 פעמים בתורה. אין יותר משבת, אולי מתחרה בעבודה זרה. האיסור להציק לגר, בקיצור, נושא חמור מאוד. יש נושא שני, שהוא זה שבעצם מהוצף ביממה האחרונה, בצורה שחבל לדבר עליה, היא הנושא של היחס לבעלי מומים, בעלי מוגבלויות. בתורה כמעט ואין התייחסות לנושא הזה, חוץ מפרשת הכהנים, פרשת שבוע שלנו, שבהם התורה אומרת שכהנים, בעלי מומים לא יכולים לשמש בתפקידים מסוימים. מכאן התחיל דיון הלכתי מרתק בשאלה, מה היחס לבעלי מומים בתחומים אחרים? למשל, בעבודת השם. האם טוב שחזן יהיה בעל מום? בזוהר כתוב, והפוסקים מביאים אותו, שהקדוש ברוך הוא אוהב כלים שבורים. כלומר, כלי שבור זה אולי אפילו דבר שהקדוש ברוך הוא אוהב לשמוע אותו יותר מאשר כל אדם שבא בריא וחזק. מצד שני, יש כאלה שאומרים, תראה, כמו שכהן בעל מום, אנחנו לא רוצים שהוא יעבוד בבית המקדש, כי אנחנו רוצים משהו אסתטי. אז אולי גם כאן אנחנו רוצים משהו אסתטי. כאן, סביב זה יכולה להיווצר איזושהי דילמה. אבל בספר החינוך כותב שהטעם המרכזי למה בעלי מומים פסולים מעבודה, בגלל שהחברה מתייחסת אליהם בצורה לא ראויה. אבל באמת, אנחנו צריכים להתייחס אחרת. כך ספר החינוך כותב. שאנחנו, בני האדם, אם אנחנו נראה שאלה שכהנים הם בעלי מומים, או מביאים בעלי חיים, בעלי מומים כקורבנות, אז יגיד שאנחנו בזים לעבודת המקדש, בזים לקורבנות, ולכן אנחנו מביאים בעלי מומים, או משרתים אנשים בעלי מומים. אני חושב שאנחנו היום חיים בתקופה שבה זכינו, שאנחנו מנסים לאפשר לכל בעל מום למצות מעצמו את המירב. גדולי הפוסקים, הזכרנו את הרב רבינוביץ' לפני כן, גדולי הפוסקים עשו כל מאמץ כדי שכל בעל מום שיכול להשתלב, יוכל להשתלב, אם זה בתפילה, אם זה בתקיעת שופר. הפוסקים דיברו על כך שהלכות שנאמרו בזמנו על חירש ושוטה, אינם רלוונטיות בימינו, בגלל שהחירשים... כולל הרב פיינשטיין שהזכרת. נכון, בגלל שהם יכולים לדבר, והם כבר לומדים בשפת הסימנים. הפוסקים העלו על נס את היכולת של החברה האנושית לקדם ולהעצים את החלש. אז לכאורה, מה שאתה אומר, זה שאם היה בית מקדש היום, אז מאוד יכול להיות שדווקא בעלי מומים היו יכולים. אני לא רוצה להגיד את זה. למה אני אומרת? זה היה מחלוקת גדולה בין הרב בן אלאו לרב ליכטנשטיין זצ"ל. כן. הרב בן אלאו טען את מה שאת אומרת עכשיו. הרב ליכטנשטיין לא אהב את זה. הוא אמר, אנחנו לא משנים את דיני התורה בגלל הטעמים שלה. אז, אבל אני לא אתייחס עכשיו לוויכוח המעשי. כן. אבל ביחס הבסיסי, האם התורה קוראת לנו לעזור לחלש? הרי על זה הוויכוח שמתעורר ביממה האחרונה. האם התורה רואה בעין יפה את הניסיונות שלנו לשלב את החלש בחברה? תשובה חד משמעית מאוד. כמעט והייתי אומר... מה זה עולם חסד דיבנה? זה העולם שלנו, זה החסד שלנו, זה הכבוד שאנחנו יכולים להעניק. כל אדם שאנחנו יכולים לקדם אותו, זה ענייננו בעולם. איך אמר רב חיים מוולוז'ין?
כי זה כל האדם, לא לעצמו, אלא לאחרים. כל דבר שאתה רואה, כל אדם שאתה יכול לקדם אותו ולהעצים אותו, בוודאי אתה צריך לעשות את זה. ואת הוויכוח של היממה האחרונה, אני מציע ש... אני גם מציעה. נשאיר אותו בהזדמנות אחרת. אני מציעה שפשוט לא נתייחס אליו, אבל אני חושבת שבאמת, אני מקווה מאוד שהוא דיבר, אותו אדם שכתב בגנות, שילוב של בעלי מוגבלויות, שהוא דיבר בשם עצמו ולא בשם בית המדרש שאליו הוא שייך, רק אני אגיד את זה. טוב, לקראת סיום, אולי משהו על ספירת העומר. חייב לומר, וזה נוגע לדברים האחרונים. תלמידי רבי עקיבא מתו, לא ברור באיזה הקשר הם מתו, אבל הם מתו כי לא נהגו כבוד זה בזה. והזכרנו את הרב רבינוביץ' שהיה גאון עולם בלהעניק כבוד. את יודעת, שמעתי הבוקר מאחד הרבנים, שהיה אברך בישיבת מרכז הרב, גר במקרה בשכנות לרב רבינוביץ', והייתה לו איזו שאלה. והוא בא לשאול את הרב רבינוביץ', הרב רבינוביץ' אמר לו מה שאמר לו, אבל לא נחה דעתו בתשובה הזאת, הלך לרב אחר, והרב אחר באמת לא הסכים הרב רבינוביץ'. אז הוא אמר לו, אז אני יכול לסמוך עליך? הוא אמר, לא, אתה שאלת את הרב רבינוביץ', אתה צריך לבקש רשות ממנו. אז הוא הלך חזרה אל הרב רבינוביץ', והוא היה אברך צעיר, והרב רבינוביץ' כבר אדם מבוגר מאוד. והרב רבינוביץ' אומר לו, תשמע, אני נתתי לך עצה. אתה אדם מבוגר, אתה תחליט מה שאתה רוצה, כבודי הוא כלום, הוא לא שיקול בעניין, הוא לא פקטור. ונדמה לי שזה הצו של הימים האלה. באמת ללמוד לחלוק כבוד זה לזה, ואם אנחנו בפרשה שעוסקת בכבוד האדם, דיברנו על בעלי מומים, ועל כבודו של הקדוש ברוך הוא, קידוש השם וחילול השם, וספירת העומר, נדמה לי שזה החיבור, לנהוג כבוד זה בזה, כי בכל אדם יש צלם אלוקים. בהחלט. תודה רבה, הרב סתיו. ועכשיו אני רוצה לומר שלום לשר ולשב ראש הסוכנות היהודית לשעבר, נתן שרנסקי, שלום. שלום, שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, אתה צפוי להעניק $1,000,000 לארגונים שנאבקו בקורונה ובמסגרת פרס בראשית הנובל היהודי, וכל אותם ארגונים שסייעו לאוכלוסיות שנפגעו מהתפרצות הקורונה. קודם כל, מה זה פרס בראשית? טוב, פרס בראשית קיים בערך 10 שנים, ונותנים אותו אחרי דיון ארוך עם הרבה מועמדים למישהו שגם הצליח בתחום שלו, אבל גם מקשר את זה עם הערכה לערכים יהודיים ולקשר למדינת ישראל. והאמת, מאז שהוקם, כל הזמן נותנים ליהודים בארצות הברית או באירופה, והשנה שהודיעו לי שאני מקבל פרס, אז לפי מסורת אמרתי, של הפרס, אמרתי שאני רוצה לתרום אותו לארגונים שעסוקים בפעילות ציונית ובקשר בין ציונות וזכויות אדם, כי הרגשתי שזה דווקא נושא שקצת עזבו אותו, ולא מבינים את הקשר עמוק בין ציונות וחופש. אבל כאן, חודש אחרי זה, התחלנו מלחמה נגד קורונה, ואז אמרתי שאני חושב שיהיה הרבה יותר אקטואלי עכשיו לתת זה דווקא לארגונים, לארגונים ואנשים שמטפלים בבעיה הזו, אבל אני כמובן מבין שמאבק נגד קורונה דורשת מיליארדים, לא מיליונים. כן. אז אמרתי שאם אפשר לזכות תחומים וארגונים שגם $100,000 יכולה לעשות הבדל, וכאן עשו עבודה ממש טובה, והגדירו ארגונים ואוכלוסיות, וזה נותן אפשרות גם לעזור ליהודים עם בעיות רפואיות, ולאוכלוסייה חרדית וערביי ישראל, ובכלל לכל ישראלים שעכשיו יושבים בסגר, בעוצר, ויש לה גם הרבה בעיות. וגם קצת למחקר, גם מחקר יהודי ומחקר ישראלי, בין מובילים בעולם, איך להיאבק נגד קורונה, שמחתי שיש אפשרות לתמוך גם בפרויקט. יפה. אז בין השאר עלי נגב וקו החירום 1221, ואיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, ואני בטוחה שהם מוכרים לך תודה גדולה.
מר שרנסקי, אנחנו דיברנו קודם על עלייה בביקושים לעלייה בעקבות הקורונה, וכיושב ראש הסוכנות היהודית לשעבר, אני בטוחה שיש לך מה לומר בעניין. לא, אני יכול להגיד שבאמת יש עכשיו סיכוי, כמובן אחרי כל ה... שנחזור לחיים נורמליים, סיכוי גידול בעלייה, ודווקא לא בגלל, כמו שחשוב, בגלל עלייה באנטישמיות. כמובן, יש עלייה באנטישמיות, וקורונה זה סיבה טובה לגרשים יהודים בישראל בכל מיני דברים, דברים רעים, אבל זה לא הסיבה. הסיבה היא שדווקא בימים אלה אנשים מרגישים מחדש חשיבות של משפחה, בית, קהילה, וזה דווקא שמחזיר אנשים למחשבה שטוב להיות בבית. וישראל מוכיחה עוד פעם עד כמה היא בית בטוח, בהשוואה לכל מה שקרה בעולם. אז כן, אני מקווה ומצפה שברגע שנחזור לחיים נורמליים, יהיה לנו גידול בעלייה מדינות שכבר מזמן ראינו גידול כמו ארצות הברית. כן, יש לנו דקה. האם בדקה אתה יכול להגיד לנו מה הקשר בין ציונות וחופש? כי הזכרת את זה בתחילת הרעיון, ואני... אני חושב שלכל בן אדם יש שני רצונות בסיסיות. רצון להיות חופשי, שאף אחד לא יגיד לי מה לחשוב ומה לעשות. רצון להיות שייך לקבוצה הרבה יותר גדולה מש... חיים אישיים שלך. וזה כאילו יש כאן התנגדות, כאילו יש כאן סתירה. אבל זה מה שעושה חיים שלמים. וליהודי, מבחינה זאת, ציונות נתנה לו אפשרות להיות גם איש חופשי וגם יהודי בבית. וזה לא פלא שהרבה מפעילי ציונות ופעילי עלייה, הם היו גם אנשי זכויות, אנשים שלחמו עבור זכויות אדם. וחבל כן. מאוד, אנחנו נתנו לאויבים שלנו לגנוב דגל של זכויות אדם, כאילו זה משהו שממש בסתירה. שייך להם, נכון. ביום ציוני שלנו. פעיל זכויות האדם ויושב ראש הסוכנות היהודית לשעבר, אסיר ציון, פוליטיקאי, סופר, מתמטיקאי, שורה ארוכה. תודה רבה לך, נתן שרנסקי. שחמתי וסבא, זה מה שחמתי. יופי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. הרב דוד סתיו, תודה רבה שהצטרפת אליי לשעה הזו. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נשוב ונהיה כאן ביום ראשון בשעה 17:00. עד אז שיהיה לכם סוף שבוע מצוין. להתראות.